satisfied. If you wanna dance, if you want it all, you know that I'm the girl that you should call. But when you're with me, I give you a taste, make it like your birthday every day. I know you like it sweet, so you can have your cake. Give it something good to celebrate. So make a wish, I'll make it like your birthday. קרה, לולו שלי אהובתי, שושנה אורל, מאחלת לך מזל טוב עד 120 שנה ליום הולדתך, תצליחי בלימודים, בחיים, זיווג הגון, משורש נשמתך, אוהבת אותך כמו שאת. אמא. יקרה, מזל טוב ליום הולדתך, המון בריאות, אושר, הצלחה, אבא. לולה שלי, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, שתהני מהיום הזה. אני אוהבת אותך המון המון המון. רציתי לאחל לך שתהיי מלאה באושר, בכיף, שתמיד יהיו לך המון המון סיבות לחייך. אוהבת מלא מלא מלא. לאורלי היקרה שלי, אני רוצה לאחל לך שתמיד תהיי מאושרת ושמחה, שקדוש ברוך הוא ילווה אותך בכל דרך שתהיי, שתמיד תמשיכי להצחיק אותנו ולהיות אחות כזאת מדהימה ואוהבת. אוהבת לך עד אינסוף, אין מילים שיכולו לתאר. מלא מלא מזל טוב. לאורלי היקרה, המון מזל טוב, ושתמיד תהיי שמחה. אם הוא יצמח, לאורל, אם הוא יצמח, אני אוהב אותך, איזה שהדרכות טובה. תתחיל רגע, לא תתחיל מחדש. היה יום הולדת, היה יום הולדת, היה יום הולדת לאורל. אורל, מזל טוב עד 120. מאחלת לך אושר ואושר, בריאות, הכי חשוב, הצלחה בכל מה שתעשי. את ילדה מדהימה, באמת, הכרתי בן אדם מדהים, אי שם באולפנה בזמנו. אחד המצחיקים שיש, אחד המבינים שיש, אחד המכילים שיש. אז אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. כל מה שאת רוצה, תלכי, תשיגי. וזהו, בת 19 גדולה, את יודעת, תתחילי להתמסד. זהו החיים שלי, מזל טוב. אורלי, שיהיה לך המון מזל טוב, אוהבת אותך מלא. מזל טוב, אני מאחלת לך הרבה בריאות, אושר ואושר, פרנסה טובה, הצלחה, שכל משאלותיך יתגשמו, זיווג הגון, ושיגיע ביתו בזמנו כמו שאומרים. תמשיכי להיות מי שאת, בן אדם מדהים, אני כל כך אוהבת אותך, תודה לך על זה שאת תמיד פה בשבילי, לתת לי את העצות הכי טובות, אני אוהבת אותך מלא, ושתמשיכי להיות ככה, ושנמשיך ככה עוד הרבה שנים, אני אוהבת אותך מלא. אהבה בחיים, חיים שלי, שיהיה לך המון מזל טוב עד 120 ויותר, מאחלת לך את כל הטוב שלך. אוהבת, אוהבת תתייחסי לכסף. היי אורלי, מזל טוב ליום הולדתך ה-19. אני מאחלת לך המון בריאות, אושר, כושר, שתגשים את הייעוד שלך בעולם, שלא ישבר לך לקים או מייקאפים, שתמצאי איפור תמיד בזול ותמיד במבצעים, ושתכיר את הזיווג שלך בזמן הנכון, ושתקימו משפחה ובית טוב בארץ ישראל, שתקני בית בלי משכנתה, שיהיה לך פרנסה טובה, שתמיד תוכלי לתת ולעזור לאחרים, ואני אוהבת אותך המון המון המון. אני מקווה שנשמור על קשר, ובאמת מזל טוב. היי אורלי, מזל טוב, שיהיה לך עד 120. אני לא טובה בדברים האלה, אני לא טובה בלברך, אבל חברה ממש טובה, ושנמשיך ליהנות מהנוף, שיום אחד הוא יענה ממנו, ובעזרת השם, גיל 20. מזל טוב אורל! מאמי שלנו המון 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 אושר, שמחה, אהבה, זה אותו דבר. בריאות, הצלחה בלימודים, הצלחה בחיים, הצלחה בכל מה שתעשי אי פעם, שתמצאי זיווג הגון ותצליחי בכל אשר תרצי ותעשי. דיברת כל כך הרבה, יש לך משהו להוסיף? אוהבות אותך מלא מלא מלא. ביי! ליט שלי, אני מאחלת לך המון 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 מזל טוב, אני אוהבת אותך, אני מאחלת לך באמת את כל הטוב שיש בעולם, את מדהימה, את בן אדם זהב, ואני חולה עלייך, אני שמחה באמת שאנחנו ככה נשארנו חברות, ושנמשיך להיות אוהבת מלא. חיים שלי, מזל טוב, אוהבת אותך. מזל טוב יפה שלי!
גם אני רוצה, גם אני. מזל טוב ומזל טוב, מזל טוב ומזל טוב. זה מצלם? כן. מזל טוב, אוראל, כמה את. איזה באצה לך גם יומלת משלוש חיות. טוב, מזל טוב, מזל טוב. אורל, אוהבת אותך. לא אכפת לי שיר. אני באתי לדבר. אבל אני אוהבת את אורל יותר. היית באת! אורלי כפרה עליך מזל טוב חיי! אף חיים שלי מזל טוב חיי! קטסטרופה! אורל, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. עד 128,000 מיליון. תקשיבי חיים שלי שתמצאי את העבודה, די חן, תמצאי את עבודת חייך. לא רוצה שתמצא את עבודתכם, מה את רוצה? יאווי. ושאהוב לי בחיי רווק, עדיף. אפרופו ניסים, די קרצייה, די. ובכל מקרה, חן רצית להגיד משהו? מה, את לא רוצה להצטלם? את לא רוצה להצטלם באמת? מוזר. טוב, אורל, בכל מקרה, עד 100 ו-300, מזל טוב, ושתמשיך את מאושרת, ואני ממש מקווה שחן לא עושה לכם ממג את מה שהיא עושה לי כל החיים. שקט. היא צבתה אותי. אורל, אוהבת אותך הכי בעולם. חן, תמסרי לנשיקה. יופי, שמעת? אוקיי, ביי. מזל טוב. אני רוצה לך באמת המון מזל טוב. שתזכי הרבה שמחה ואושר והרבה ניסים ונפלאות. ובעזרת השם שתמשיכי לבוא ולשמח אותנו עם נתן גושן ועם חומוס ועם ניסים. ושיהיה לך המון הצלחה בממ"ג ושתמצאי את הדרך שלך. ותמשיך באמת להפיץ את השמחה שלך ואת כל מה שאת נותנת לכולם. וזהו, תהני מהכל, לא יודעת, שפשוט תהיה לך טוב, אני אוהבת אותך מלא. מזל טוב. חברה מהממת שלי, אני מאחלת לך המון מזל טוב ליום הולדתך, שתמשיכי להיות כזאת מקסימה ומהממת כמו שאת. זכיתי להכיר אותך, ואני מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, וכמובן, בעזרת השם, זיווג הגון. אוהבת אותך. אורל, מזל טוב, עד 120 שנות אושר, בריאות, הצלחה, מזל, חיים, עם נתן גושן, אהבת חייך, ושכל מה שתרצי יתגשם לטובה, שהשם תמיד יעזור לך, וכל הטוב שבעולם, תישארי מי שאת. אלי, רציתי להגיד לך מזל טוב, אבל כבר בת 19, נכון? קיצר, את ילדה מקסימה, באמת, את חברה הכי טובה שאפשר לבקש, ממש, נשמה. והכי כיף לנו שאת איתנו. ואל תשכחי, לפעמים חלומות נפגשים, ואולי ידעו יום אחד לזרוק איזה עצב. מזל טוב. שנה אני מאחלת לך אושר ואושר ובריאות, שתמשיכי להיות חברה מדהימה ומושלמת כמו שאת. אוהבת אותך המון, אני לא יכולה לעשות לב. היי אוראל, שמעתי שיש לך יום הולדת עוד מעט. סך הכל מזל טוב, רק רגע. הנה אני וסקוטי כאן, אנחנו לך יום הולדת ושתהיה לך גיטרה טובה כמוה. תפסיק לקחת לנו מטרמפים, כי לא חלס. אבל מזל טוב! מזל טוב אורל. מזל טוב אורל עד 120, שיהיה לך אושר ואושר. בריאות, הצלחה, מזל טוב. את מברכת בהתלהבות. אורל, מזל טוב! אורל, שיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב. עד 120 שנים בריאות ושמחות. ביי ביי. שיהיה הרבה מזל טוב. עד 123 יואו. אבא, הרבה ילדים, עוד שנה מתחת לחופה, תמצא זיווגון משורש נשמתך. אוהבים. מזל טוב.
רבה. יום הולדת שמח! להיות בת 19 זה טוב יותר מלהיות בת 91. מזל טוב! יום הולדת שמח! 19 זה גיל קסום מלא בהפתעות. איזה כיף שהתגשמו לך כל המשאלות. מזל טוב עד 120, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר, הצלחה, שתגשימי את כל החלומות שלך, תמשיכי להיות מדהימה כמו שברן מספרת שאת. ואנחנו מתות עלייך נשמה שלך, כל החיים שלך. יאללה! אורלי, מזל טוב, את כזאת מהממת, מגיע לך פעמים שיום הולדת שמח רק אושר ושמחה. ממש שלי מלא מזל טוב, עולה ל-20, פאקה, לא, מלא מזל טוב, עד 120 כ-20, את בת 20, 19, את בת 19, יקטינה, סתם תהני מהגיל הזה, חוויה, ניסיון. זה חור, תביא לי פה זה יותר יפה. את עדיין צלמת? אורל, מזל טוב, המון אושר, בריאות, שמחה, שתגשימי את עצמך, עוד שנה את בת 20, אז בכלל, כאילו, תעלי קידומת בדרך יפה. לא, אני אמשיך לדבר, ואמשיך לדבר, כי אני לא רוצה את הסרטון הזה, אז ביי. מזל טוב, עוד מעט בת 20, כן, את בת 19, עכשיו את בת 19, עוד מעט תהיי בת 20, לא נורא, תהני מכל רגע, את עדיין יכולה להגיד שאת 20, אז תשתגעי, תתפארי, אוהבת אותה. היי! אוקיי, מזל טוב אורל, ואני נראית ממש צבעה עכשיו, כי אנחנו אחרי יום שלם, והיינו בים, וכולם נהיים סבבה חוץ ממני, אבל מזל טוב, אני יודעת שאת מהממת, ושיהיו לך חיים נפלאים. היי, מזל טוב, ברן ממש אוהבת אותך, לא שקוראים לה בחן וזה, שיהיה לך בחיים ככה נוח כמו שנוח לנו שאת ביי, ממש תודה. ביי אורן. רק לי בסרטון שלי בוא למסמל ואני את כל המסרים שאני רוצה להעביר מהגובה על הראש, אני בננה על הראש. אוראל, לא להתבלבל, כאן יובל המבולבל, אבל שמעתי שלאוראל יש יום הולדת, אז אני מאחל לאוראל יום הולדת שמח, ואני קרח, 1, 2, 3, בננה על הראש, מזל טוב. אוראל חדד, מה המצב? כאן אביור, רציתי לאחל לך הרבה מזל טוב, בריאות ואושר, אוהב אותך המון, בואי לבקר. אני מקווה בעזרת השם לראות אותך רק בבשורות טובות מהמנשיקות וחיבוקים ואהבת חינם. אוראל חדד, אני רוצה להגיד לך שקרן דאגה לך, יש פה עוד מישהי מדהימה מוחמד ממש דאגה לך, אני רציתי לאחל לך המון מזל טוב, ברכה והצלחה, יישוב הדעת ונחת, שיהיה לך כל מה שאת מבקשת לעצמך, באמת רק את הדברים הבאמת טובים וראויים. אני מקווה בעזרת השם לראות אותך רק בבשורות טובות מהמנשיקות וחיבוקים ואהבת חינם.